מה אתם רוצים? שלום חברים, כאן כפיר אניו וברוכים הבאים למיינקראפט. היום אנחנו הולכים לעשות משהו עם העדכון החדש שיצא למיינקראפט. אני בטוח שחלקכם כבר שמעתם על העדכון הזה של הגיהנום, של הנדר. אני הולך לשחק בעדכון האחרון שיצא, 20W07. אני הולך לשחק על הארדקור, אני שם טיימר על 20 דקות. אני הולך לאסוף את כל החומרים שאני צריך מהעולם, אם זה יהלומים, ברזל, זהב, דברים כאלה. נכנס לגיהנום וזהו, נשאר שם לנצח נצחים. בואו נראה אם נצליח לשרוד את זה, אם אני אחיה, אם אני אמות. ואם אתם תרצו ואני אשרוד את זה, אז אולי נעשה מזה סדרה. אז קדימה חברים, אם אתם חדשים כאן בערוץ, אז נעים מאוד, אני כפיר. אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון, לתת לייק, זה מאוד מאוד יעזור לי. וקדימה חברים, בואו נתחיל. בואו נעשה עולם חדש, נקרא לו נדר סורווייבל הארדקור. ונעשה הארדקור, בואו נתחיל, קדימה. אוקיי, אז אנחנו פה, והנה כבר יש לנו פה שער לגיהנום, איזה יופי, יצאנו ממש ליד השער בגיהנום. זה טיימר, 20 דקות, סטארט, בבקשה. אתם רואים? לא תגידו שאני מרמה, בוא נאסוף עצים, מהר מהר. אז מה שאנחנו בעיקרון צריכים זה הרבה יהלומים, הרבה זהב, הרבה ברזל. זה בעיקר מה שאנחנו צריכים, כי אוכל ועצים אנחנו יכולים להשיג שמה. אני מקווה שנמצא כמה שיותר יהלומים. זה הכי חשוב, וזהב. וברזל. בואו נתחיל, נעשה לנו עצים, קרפטינג טייבל, בואו נראה מה יש פה, הנה יש שם ברזל, יופי, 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 מעולה, נעשה לנו מקלות, ונעשה לנו פיקקס, קודם כל, נחצוב קצת אבנים, ואז נחצוב את הברזל. אז מה שנשאר לנו עכשיו זה עוד ברזל, זהב, יהלומים, אנחנו מוכנים, יש פה קול. בואו ניקח את הכל, בואו נעשה רגע גרזן, אוקיי, בואו ניקח את זה, נעשה קצת לפידים. הנה יש פה עוד ברזל, יופי, מעולה, איזה יופי. מה זה, כמה ברזל יש פה? וואו, אנחנו צריכים לעשות פרנס ולשרוף את הברזל הזה, אבל אני צריך לרדת למטה להתחיל לחפש יהלומים בדחיפות. אז קודם כל בואו נשים פה פרנס, יופי, נכניס את זה, נכניס את זה. עכשיו בואו נחצוב את כל הקול הזה, נכניס את זה גם כן. אוקיי, נתחיל לרדת למטה. עוד ברזל, כמה קול, כמה ברזל, איזה יופי. אוקיי, אני מתחיל לרדת למטה. אני רוצה לעשות מגן, וגם חרב, וגם פיקקס כמובן. איך אפשר בלי פיקקס מברזל? כי אחרת לא נוכל לחצוב את היהלומים, נכון? נכון. ניקח את זה איתנו ונרד למטה. אני שומע פה מים. אוקיי, מצאנו מערה. נראה מה קורה פה. אוי אוי, לא לקחתי אוכל, איזה טעות. טוב, שנייה אני עולה להביא אוכל ואני חוזר. אין לי זמן. אוקיי. בוא נשים את זה, נבשל את זה. פה זהב, יופי. לקח את הזהב. אוקיי. מה יש פה? יצאנו יהלומים. 7-8. יש לנו כבר 8 יהלומים. מה קורה שם? עוד ברזל, עוד ברזל. שקט, שקט, שקט. אוקיי, יש שם זהב. אוקיי, בואו ניקח את הזהב הזה. ניקח גם את זה. בואו נראה מה קורה פה. אנחנו צריכים לרדת למטה. עוד זהב. מה קורה פה למטה? פה משהו? הלו? לא ראיתי את זה. כמעט פספסתי את זה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אין לנו עוד הרבה זמן. בואו ניקח את הברזל הזה. כמה שיותר. כל מה שאין בנדר אנחנו צריכים. מה עוד יש כאן? הנה עוד ברזל. היי. יופי. יש פה זהב. שרף, יופי. עונש. עונש. מה קורה פה? יואי, יש שם יהלומים. זהו, רק שתיים. יש פה עוד זהב. היה, היה. כמעט מתתי עוד לפני שהגעתי לנדר. אנחנו צריכים עוד קצת יהלומים. אולי שם יש... לא, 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 לא. רגע. סיימנו. יש לנו 14 יהלומים, מלא ברזל, ואפילו חץ וקשת עם הברייקינג ופאוור, מעולה. אז אנחנו צריכים לחזור בחזרה, בואו נחזור בחזרה. אני רוצה לקחת את הלפידים בחזרה. כל הלפידים שלי, סליחה, זה הלפידים שלי, זכותי לקחת אותם. בואו ניקח את זה בחזרה. ניקח קצת פרחים, ו...
חבר'ה, אם עדיין לא עשיתם לייק, אז זה הזמן לעשות לייק. קדימה, אנחנו הולכים לנדר והולכים לשרוד את זה. אני מקווה מאוד שנצליח. מתחילים! או, איזה יופי. כבר יצאנו פה בזה. בביום החדש. מה שאנחנו צריכים זה לבנות בית ולמצוא מקור אוכל. איך אני יורד למטה, אבל... רגע, אמרנו שנשבור את השער, נכון? צריך לעשות עכשיו פיקקס מדיימונד. זהו, אין לחזור אחורה. שרים פה וננסים לשרוד. זהו, נגמר הסיפור. בוא ניקח את זה. אז אנחנו צריכים עכשיו למצוא מקום. אני רוצה למצוא את הביום האדום, כי יש שם חזירים ויש שם את הפיגלינים, אני רוצה לראות אותם. אבל מאיפה אני יוצא מפה? או, הנה, אפשר לרדת מפה. בואו נרד למטה. ניקח קצת עצים, שיהיה לנו עצים כחולים. לא להסתכל עליי, בבקשה. לא בא לי להסתבך איתכם עכשיו. תעזבו אותי. סליחה, איפה היער האדום שלכם? אני חושב שנעשה לנו קצת מגנים לפני שאנחנו מסתובבים פה. בואו נעשה ברזל, ונעשה לנו חרב מדיימונד, שיהיה לנו חרב נורמלית. ובואו נעשה אולי חולצה? סימן שאלה. אני לא יודע אם כדאי להשתמש בזה. ארמור טאפנס 2 זה היה? או שזה דבר חדש? לא זכור לי שהיה דבר כזה. נכין מהברזל אולי. טוב, בואו נעשה מכנסיים מזה. ואנחנו צריכים עוד. נעשה את כל המגנים, וכבר נמשיך. בואו נכין את הזהב הזה. עושה לנו חולצה, עושה נעליים. קסדה, נראה לי אני אעשה מזהב, כי אם הפיגלינים יראו אותי, אז הם לא יעשו לי כלום. אם יש לי קסדה מזהב, ככה נראה לי לפחות. בוא נשים את הקסדה, זהו. ניקח את הכל, נחפש את היער האדום, בוא נראה מה קורה פה. הנה יש שם פיגלינים, ראיתי אותו. האם ינסו לתקוף אותי, מה אתם אומרים? יותר מדי אנדרמנים יש פה. היי, יש לי זהב בשבילך, קח. אוי, נתן לי פייר צ'ארג'. אפשר לעשות איתם סחר ככה, ראיתם את זה מגניב? אם לא היה לי קסדה מזהב עכשיו, הוא היה מרביץ לי דרך אגב. רוצים לראות? איפה הוא? איפה הוא הלך? אתם רואים, הוא רודף אחרי עכשיו. ואם שמתי את זה, זהו. הוא הפסיק. אוקיי, אז קסדה זה מספיק, סבבה, טוב לדעת. אנחנו צריכים למצוא את החזירים הגדולים, אבל איפה הם? אני רוצה שיהיה לי מה לאכול. מה זה? יש פה פורטרס. בואו נראה. זה היה זריז. יש לנו פלינטד סטיל אם נרצה לחזור אי פעם בחזרה לעולם. עוד זהב. אוקיי. אוקיי, מצוין. מעולה. אפשר לרכב פה על משהו? אני לא בטוח. האם אפשר לרכב על החזירים האלה? שאלה טובה. מה קורה פה? בואו נחסום את הלבה הזאת. בואו ניקח את הפטריות האלה. אנחנו צריכים למצוא מקור אוכל. שוב אני אומר את זה. זה תראה ממש ענקית. בואו נחפור ישר ונראה מה נמצא. הופה. זה אומר שאנחנו במקום הנכון, אני חושב. אם יש את החלקיקים האלה, נכון? הנה. אז אנחנו צריכים לעלות למעלה. נעשה מדרגות. אוקיי, הגענו. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את החזירים האלה. אני רוצה לראות אם הם נותנים אוכל עכשיו, כי פעם שעברה הם נתנו סתם בשר עקוב. הנה, יש שם חזיר. הלו? טוב, הם לא ממש תוקפניים. אז קיבלנו משתיים חמש סטייקים של חזיר. טוב, יש פה ילד חזרזיר. חזרזירון. טוב, אני חושב שאנחנו נבנה פה איפשהו בית. שאלה איפה? אולי פה למטה? אוקיי, אז אני חושב שנבנה את הבית פה איפשהו באמצע היער האדום. כל עוד יש לנו מגן מזהב, אנחנו בשלום עם החזירים האלה, עם החזרזירים, עם הפיגלינים. בואו נראה מה קורה כאן, בואו נראה מה קורה פה. אני מקווה שאני אזכור איך לחזור לפורטרס רק. אתם יודעים מה, בואו נעשה את זה שם בקיר, הכי טוב. ככה אני אדע איפה הפורטרס גם, למקרה שאני אצטרך לשם משהו. הכי טוב. היי. לא לרדוף אחריי בבקשה. הנה, מרביצים לו. תראו, הם רודפים אחריו. תרביצו לו, תהרגו אותו! רוצים שאני אעזור לכם? בואו נעזור לכם. פה. יואו, העיף אותו. יש פה עוד אחד. יש פה חזר דיוק כזה. די! זהו, תלך. אני חושב שנבנה פה את הבית. יופי. אז אני אומר, נעשה את זה פה. היי, מה אתם עושים שם? מביל אותי. אספה, מה זה? היי, בואו נחפור פה. עזבו אותם בשקט. עושה פה בית קטן.
אוקיי, שים את הקרפטינג טייבול פה. אתם מוכנים להיות בשקט שם, הלו? מה זה הרעשים האלה? אוקיי. סליחה, אתה לא חושב שאתה חוצפן? אתה נכנס לי לבית. נעשה תיבה רגע. זהו, עכשיו אנחנו יכולים להמשיך לבנות פה. מה יש להם? לא נורמלים. שקט. ווי ווי. סליחה, אתם יודעים לפתוח דלתות גם? מה נראה לך? תכף אני אעיף אותם מפה, אני אראה להם מה זה. תראו, תראו מה אני אעשה להם עכשיו. אוקיי, בואו תראו איך אני מעיף אותם מפה עכשיו. אני צריך כל סול סנד. איפה הסול סנד? הם מעצבנים אותי עם הרעשים שלהם שם. איפה הסול סנד היה שם? הנה, אוי ובואי, יש שם שלדים. נו, תזוז, אתה רוצה לקבל... שקט, שקט. טוב, אני צריך רק סול סנד. אפשר בבקשה? זה לא משמיע צליל, נראה לי שהם, יש פה איזה באג. אוקיי, ביי ביי. זה כל מה שרציתי. בואו נחזור לבית. אני לא יודע מה יש להם, מה הם מחפשים שם? תראו את הבית שלנו. יש שם משהו, אני לא יודע מה יש שם. נשים את זה, נשים את זה, וזה... בואו נראה אם זה עובד. אם נשים פה לפידים כאלה, הם אמורים לברוח מזה. איך עליתם לשם? הם בורחים את זה. אני רוצה לראות מה יש פה. מה אתם כל כך מחפשים פה? מה אתם רוצים? טוב, סליחה. אני רוצה לעשות דלת מברזל. זהו, אין כניסה. אין כניסה פה. נעשה כפתור. מה אתם עושים שם, מה? אתם יכולים להסביר לי? בואו נבדוק רגע, אני לא יודע, הם לא נותנים לי פשוט להיכנס לשם. סליחה. מה יש פה, מה? אין פה שום דבר. אין לי מושג מה הם רוצים. אולי יש לי מעלה משהו? טוב, אני לא יודע, כמו שזה נראה אין פה כלום. סתם איזה... מרעישים. בואו נראה לאן הוא הולך. מה, לפה אתה רוצה ללכת? זהו, לפה רציתם לבוא? יאללה, לכו. גם אתה רוצה ללכת לשם? תעלו. עוד מישהו רוצה ללכת לשם? יאללה. ביי ביי, ביי ביי, ביי ביי. בוא נראה מה אתם עושים פה. רוצים לעלות עוד? לא ברור לי מה קורה פה. טוב חברים, אז אנחנו נסיים את הפרק הזה פה. כמו שאתם רואים, בניתי פה בית זמני וקטן. בפרק הבא אני רוצה שאני אלך לחפש את ה-Ancient Debris שנוכל לשדרג את החרב, את הפיקקס. אולי גם נעשה איזה מגן אחד, אולי אפילו איזה צ'סט פלייט כזה נחמד. אם נצליח למצוא מספיק כמובן, כי צריך איזה 4, אני חושב לכל חלק. משהו שלא נראה לי, כי זה די נדיר. אבל זאת תהיה בעיקרון המשימה של הפרק הבא. אם אתם רוצים כמובן שיהיה עוד פרק, אז תרשמו לי בתגובות שאני אדע. אם נהנתם כמובן תעשו לייק, תירשמו לערוץ אם לא נרשמתם, תלחצו גם על הפעמון. עכשיו אחרי הסרטון הזה אתם תראו פה עוד שתי סרטונים שלי, שאם לא ראיתם אתם מוזמנים ללכת ולראות אותם. ואם ראיתם... עכשיו יהיו לכם פה עוד שני סרטונים שלי, שאם לא ראיתם אתם מוזמנים ללכת ולראות, ואם ראיתם אז אתם תמיד יכולים לצפות שוב. אז זהו חברים, אני הייתי כפיר אניו, תודה רבה לכם שצפיתם, ואנחנו נתראה שוב בסרטון הבא.